של למידה, חופשים ומבחנים, הכרתם את היכולת העצמית ללמידה, והנה הסתיימה החגיגה. בית הספר מסיימים ויוצאים אל החיים, הרבה יותר גדולים, חכמים ומנוסים. צברתם ניסיון, חוויות וזיכרונות, זה הפרומו למה שהולך לקרות. זה הרגע, הנה בא השעה, יאללה ביי, בית הספר הסתיימה הקטנה, תעבוד כבר ממחר, כי הכסף שלי נגמר, ועכשיו תורי להיות מאושר. בגרויות עושים בקושי, כי אסור להתקהל, לא יודע איך אצליח, לא ניתן לשאול את השכן, אבל יהיה בסדר, כי ישנן ההקלות, ותמיד אפשר לחזור על בגרויות. זה הרגע.